שלום, שמי עודד אנגל, ואני טכנאי ומדריך מחשבים בחיפה. אני מאמין שלרבים ממשתמשי המחשב, ובתוכם גם אני, נוח יותר לפתוח קבצים ותיקיות בלחיצה אחת על העכבר, במקום לחיצה כפולה. בסרטון זה אראה כיצד לשנות את ההגדרה כדי שהקבצים והתיקיות ייפתחו בלחיצה אחת, וזאת במערכת ההפעלה Windows XP. פותחים תיקייה כלשהי, לוחצים על כלים, בתפריט שנפתח לוחצים על אפשרויות תיקייה. בחלון שנפתח עכשיו לוחצים על העיגול ליד לחץ פעם אחת כדי לפתוח פריט. לוחצים על אישור והחלון נסגר. מרגע זה כל קובץ או תיקייה ייפתחו בלחיצה אחת על העכבר. כדי לסמן קובץ, מה שנעשה קודם על ידי לחיצה אחת, צריך עכשיו רק לעמוד עליו לרגע עם העכבר. בשאלות או הצעות לסרטונים נוספים, אפשר לפנות אליי בטלפון 0528-402-765 או בדואר אלקטרוני oded@gmail.com. בהצלחה.